כבוד השופטת ענת ברון מונתה לשיפוט בבית משפט השלום בתל אביב בשנת 1991, ובשנת 2002 מונתה לשיפוט בבית המשפט המחוזי בתל אביב. לבית המשפט העליון מונתה השופטת ברון בשנת 2015. בפסקי הדין של השופטת ברון מודגש תפקידו החברתי של בית המשפט העליון, וניכר בהם כי השופטת רואה גם את האדם, את נפגע העבירה וצרכיו, מעבר לעניין המשפטי של התיק שבפניה. על פסקי הדין החשובים האלה נשמע ממנה עכשיו בהרצאה נפגעי עבירה בראי בית המשפט העליון. אני מתכבדת להזמין את כבוד שופטת בית המשפט העליון ענת ברון להרצאה. צהריים טובים. אני שמחה להיות כאן, מודה על ההזמנה. הכנס הזה בהחלט חשוב מאוד בעיניי ומעורר עניין. כשופטים בבית המשפט העליון, העיסוק במשפט הפלילי הוא חלק בלתי נפרד מהעבודה שלנו. לפתחו של בית המשפט מגיעים ערעורים פליליים מסוגים שונים, וכדי להכריע בהם אנחנו קודם כל פוגשים את המדינה ואת הנאשם או הנאשמת, גם באולם, גם באמצעות כתבי הטענות, ונדרשים כדבר של יום ביומו לדון ולהכריע בשאלות האם ביצוע עבירה הוכח מעבר לספק סביר, האם העונש הושת על הנאשם הוא עונש הולם ועונש ראוי. אבל ברבים מן המקרים, וכאן אני מתחברת לכנס, ניצב בתוך המשוואה המורכבת הזו אלמנט חשוב נוסף, נפגעי ונפגעות העבירה. מכיוון שאנחנו משמשים כערכאת ערעור, אנחנו כמובן איננו שומעים את העדות של הנפגעת או הנפגע, ועם זאת הם שם נוכחים, נפקדים, חלק בלתי נפרד מהעלילה. בזמן שעומד לרשותי אני רוצה לחלוק איתכם מעט מנקודת מבטי האישית על נפגעי עבירה בראי בית המשפט העליון, על הדילמות, על ההתמודדויות, על המפגשים האנושיים. בחרתי להתפקד בעבירות מין. זה תחום שבו המפגש עם נפגעות העבירה רגיש ומאתגר במיוחד. עכשיו, לא בכדי נקטתי לשון נפגעות עבירה ולא נפגעי עבירה. אני אתייחס גם בדברים שלי בדרך כלל בלשון נקבה לנפגעות עבירה ולנאשמים בלשון זכר, מכיוון שאלה הם רוב רובם של המקרים. חשוב להדגיש שיש גם כמובן נערים שנפגעים, ילדים שנפגעים, גברים שנפגעים, יש נאשמות שהן נשים, אבל אני מדברת על מרבית המקרים. אפשר לומר שהאינטראקציה שלנו עם נפגעות העבירה בבית המשפט העליון כערכאת ערעור יכול שתתקיים באחד מתוך שלושה צמתים: במהלך הדיון באולם, בעת קבלת ההכרעה בערעור, הרבה פעמים גם כן בתוך האולם, אני תכף אשתף אתכם, ובעת כתיבת פסק הדין. אני אתן לכם עוד מעט טעימות מכל אחד מהצמתים האלה, אבל עוד קודם לכן אני רוצה לומר שאם לזקק את המסר העיקרי של דבריי, של הדברים שאני רוצה בעצם להקנות כאן בזמן הקצר שעומד לרשותי, הוא טמון בחשיבות, חשיבות הרבה שנודעת לאנושיות שאנו מצווים בה, אנחנו השופטים מצווים בה, בכל מפגש שלנו עם נפגעות העבירה. זה יכול להיות מפגש בכתב, זה יכול להיות מפגש פרונטלי. גם אם בביטויי האנושיות האלה שלנו לא יהיה כדי להשפיע על התוצאה בסופו של דבר, בסופה של הדרך, בערעור שעומד לפתחנו, בכוחם של הדברים שנאמרים על ידינו לחולל שינוי גדול עבור הנפגעים, אנחנו עדים לכך מדי יום ביומו. אלה הם בני האדם שמאחורי הסיפור שנגלה לנו בפסק הדין ובערעור. אני אתחיל ואומר כמה דברים על הדיון באולם. בעת שאנחנו עורכים את הדיון באולם בנוכחות הנאשם, בנוכחות הסנגור ונציגי המדינה, יש שורה של פרטים שצריך לתת עליהם את הדעת. ראשית, האם הנפגע או הנפגעת נמצאים באולם? למענה לשאלה הזאת נודעת חשיבות רבה, למרות שזה נראה השאלה האיזוטרית, מה זה משנה, כך או כך, יש לנו את אותו מקרה שעומד לפנינו, כן, זה משנה. נשים לב ביתר קפידה כיצד הצדדים השונים וגם אנחנו השופטים מתבטאים בדיון.
לעתים הנפגעת תבקש לדבר במעמד הדיון, לעתים היא עצמה לא מסוגלת לאסוף את הכוחות לדבר ומבקשת ממישהו שקרוב לה שיעשה כן, לעתים מבקשים למסור בידינו מכתב שכתב נפגע או נפגעת העבירה כדי שיהיה לפנינו לפני שאנחנו באים להכריע את הדין. אין כללים שמסדירים במסגרת ההליך כיצד נתייחס לבקשה של נפגע, נפגעת עבירה, לדבר במהלך הדיון או למסור בידינו משהו בכתב. בהחלטה נתונה לשיקול הדעת של כל שופט, של כל שופטת, וכל מקרה כמובן לגופו. זה לא החלטה מובנת מאליה, בעיקר מהסיבה שיוצרת איזושהי אסימטריה אל מול הנאשם. כידוע, אנחנו לא שומעים עדויות ביותנו ערכאת ערעור, ולנאשם למעשה אין הזדמנות להשמיע את דברו שלו. ועם זאת אני סבורה שיש ערך רב לתת את זכות הדיבור לנפגעת. זה אקט של מתן ביטוי לקולה של הנפגעת, של הכרה בנוכחותה גם באולם ובעצם גם במסגרת ההליך כולו. זה העברת מסר ברור שנפגעת העבירה איננה שקופה בעיני בית המשפט. ויש משמעות גם לדברים, לא רק כשהם בתוך המחשבה שלנו פנימה, אלא כיצד אנחנו משקפים אותה כלפי נפגעת העבירה, בין אם היא נמצאת באולם, בין אם היא קוראת את הפרוטוקול לאחר מכן. היבט נוסף של ניהול הדיון באולם, שכרוך לא פעם בדילמות, נוגע לסוג הטיעונים ולשפה שבה עושים עורכי הדין שימוש. אני מצטערת שאני צריכה לדבר על זה, אבל אני צריכה לדבר על זה. קשה להאמין שפרקטיקות כאלה טרם פסו מן העולם, עדיין מלווים אותנו. אנחנו נתקלים פעמים רבות מדי בעורכי דין שמנסים בטיעונים שלהם לייחס אשמה לנפגעת העבירה. לא אחת אנחנו שומעים טיעונים כגון שנפגעת העבירה פיתתה את הנאשם, ניסיונות לנבור בעברה המיני או הטיפולי, או התייחסות מבטלת לנזק שנגרם לה בעקבות הפגיעה. אני רוצה לומר שהיה לנו, זכור לי, מקרה של אינוס, ועורך הדין טוען בלהט מדוע צריך להקל בעונש של הנאשם, ואז אנחנו מגיעים לשאלת הפיצויים. אני אדבר על כך גם אחר כך, אבל אני רוצה כאן, ככה זה יבזיק במוחי, אז אני משתפת אתכם. והוא אמר באיזשהו שלב, בואו נשים דברים בפרופורציות. כמה זמן לוקח אונס? 2 דקות, 3 דקות, 5 דקות? בואו נשים דברים בפרופורציה. שמענו ולא האמנו. ההתייחסות הזאת היא גם כאשר הנפגעת היא ממש קטינה, ילדה או קרובת משפחתו של הנאשם. יש בקרב עורכי הדין, מי שכמובן שאני לא מדברת בהכללה, אבל די שיש כאלה, שאינם נרתעים להעלות טענות מסוג אלה שכאן פירטתי בפניכם, לרוב תוך שימוש ברטוריקה קשה, רטוריקה מקטינה. לצד האמור, הם מייצגים נאשם, ולנאשם בערכאה הדיונית עומדת חזקת החפות, וכאשר הוא בא לפנינו כערכאת הערעור, גם אנחנו מחויבים בשמירה על הזכויות הדיוניות של הנאשם, במובן שלא ניתן, אנחנו גם לא רוצים למנוע מהנאשם את הזכות להשמיע את הגנתו. לכן במקרים האלה, כשאנחנו שומעים את הטיעונים הקשים האלה, אנחנו כשופטים נדרשים להחליט עד איכן נאפשר לעורכי הדין להתבטא באופן שאיננו עולם. אנחנו לא ממהרים להעיר, אבל כאשר האמירות הן בוטות, כאשר האמירות הן קיצוניות, הן מחייבות להעמיד את הסנגור במקומו. למרבה הצער, אין קושי למצוא דוגמאות להתנהלות מעין זו. באחד המקרים, דחינו ערעור שהגיש עבריין שהורשע בשורה של עבירות מין חמורות בגיסתו. אחות אשתו, היא הייתה ילדה בת 12 וחצי בזמן ביצוע המעשים. אם מישהו מתעניין, זה ערעור פלילי 5518/17. במסגרת ניהול הגנתו בבית המשפט המחוזי, הנאשם התמקד בטענה שאותה
יש לומר, הוא השמיע בעזות מצח. הוא אמר שמעשיו של הנאשם לא נעשו בכפייה, אלא מתוך הסכמה ושיתוף פעולה מצד הנפגעת. אני מזכירה, היא הייתה בת 12 וחצי. בניסיון להוכיח את הטענות המקוממות האלה, הוא חקר בערכאה הדיונית את הנפגעת באופן ממושך, באופן אגרסיבי, בחקירה שנמשכה שעות ארוכות. הוא הפנה אליה שאלות מטרידות. וגם בעת העדות היא הייתה ילדה קטנה, היא הייתה בת 13 וחצי בלבד. מתח של שאלות חודרניות, קטנוניות, על אורך חייה ועל הרגליה. מטבע הדברים, כאשר באנו לכתוב את פסק הדין, לא יכולנו להתעלם מהדברים האלה. חברי, השופט עמית, התייחס להתנהלות הזו של עורך הדין וכינה את החקירה בלשונו קשה ומביכה. בנוסף, הוא עמד על כך, מה שמובן מאליו, שלא ניתן לראות בהסכמה של ילדה בת 12 וחצי, הסכמה במובנה הרגיל, ואמירות מסוג כזה מקומן לא יקרן בחברה מתוקנת. במקרה אחר, אני התייחסתי להתנהלות דומה מצד סנגור, וכך נכתב, אני מצטטת, יצוין בנקודה זו כי נימוקי בא כוח העורר מתמקדים בהצגת המתלוננת כנאשמת, תוך התייחסות לאופן לבושה, מידת האיפור שלה, ניסיונה המיני. כך למשל, הוקדש פרק בהודעת הערר לניסיון מיני עשיר ומיומן מצד המתלוננת. זה היה ראש פרק. ולעניין זה אני רואה לנכון להעיר כי קו טיעון מסוג זה הוא בלתי ראוי. בשאפ 6605/18. כשמקרים כאלה מגיעים לפתחנו כערכאת ערעור, הנזק כבר נעשה והפגיעה המשנית בנפגעת כבר לא ניתן למחות אותה. אבל מוטלת עלינו לכל הפחות החובה למנוע נזק נוסף ולא לתת יד להתנהלות או רטוריקה פסולה בדיונים שלפנינו. אז דיברתי אתכם על מה שקורה בעולם, ויש גם שלב ההכרעה שאני מדברת על הקטע שמתרחש בעולם ולא על פסק הדין שאני אדבר אליו בסוף הדברים. קבלת ההכרעה בערעור זהו שלב שבמהלכו מתעוררות דילמות נוספות. אחת מהן שאיננה ייחודית להקשר של עבירות מין דווקא, מתעוררת כאשר מדובר בתיק אחד בעבירות שבוצעו בשורה של נפגעים, ביותר מנפגע עבירה אחד. ואז עולה השאלה אם עונשי המאסר יינתנו במצטבר או תוך חפיפה מסוימת. דוגמה לכך הוא תיק שנדון בעת האחרונה בהרכב שופטים שגם אני נטלתי בו חלק. מדובר בערעור שהמדינה הגישה שבו ביקשה להחמיר את עונש המאסר שנגזר על נאשם שביצע עבירות רבות של מעשים מגונים בשלושה קטינים שונים ולאורך זמן. השופט הנדל קבע באותו מקרה, אני שותפה לעמדה שלו ואני רוצה לצטט, ציטוט, כל נפגע עבירה הוא בגדר עולם שלם בפני עצמו. העונש חייב לשקף את מספר הנפגעים, לאו דווקא כמכפיל אריתמטי, אלא כהכרה בכך שלכל נפגע עבירה סיפור משלו, וכל אחד מהם נפגע בכבודו ובחירותו, בנפשו ובגופו. וזה חשוב, הרבה פעמים יש נטייה לחפוף את העונש, זה לא אומר שלא צריכה להיות חפיפה, אבל צריך לזכור שלכל נפגע מגיע את המקום שלו, גם במסגרת העונש שמוטל על הנאשם. שאלות דומות עולות גם במקרה שאנחנו באים להקל בעונשו של הנאשם מסיבות של הליך שיקומי מאוד מוצלח שהוא עבר או מסיבות אישיות אחרות. גם כאשר אנחנו באים להקל בעונש אנחנו צריכים להציב לפנינו את נפגע העבירה, את נפגעת העבירה בתוך המשוואה. אני לא ארחיב על כך מפאת קוצר הזמן. אני רוצה להתייחס עוד לתיקים שבהם הערעור הוא הן על הכרעת הדין, הן על גזר הדין. בתיקים כאלה לא פעם אנחנו מציעים למערער במעמד הדיון לאחר ששמענו את טיעוני הצדדים, לפעמים גם רק לאחר ששמענו את טיעוני בכוח המערער, כאשר אנחנו חושבים שאין תוחלת לערעור, אחרי ששמענו את הדברים וגם כמובן קראנו והתייעצנו לפני כן, אנחנו מציעים לוותר, לא לעמוד על הערעור על הכרעת הדין ולהותיר את הערעור על גזר הדין בלבד.
חשוב לומר, אין הכוונה לרמוז או להעיד על כך שסיכויי הערעור בגזר הדין גבוהים יותר, ובוודאי לא שדין הערעור על גזר הדין להתקבל. אנחנו גם אומרים את הדברים במפורש לעורך הדין ולנאשם שנמצאים באולם, שלא זאת הכוונה, אלא שאנחנו פשוט חושבים שאין תוחלת לערעור. אז אפשר לשאול, למה שנתעקש דווקא על הכרעת הדין? למה שנתעקש שהמערער במקרה כזה, נתעקש זה אולי לא בחירה מוצלחת של מילים, למה שנציע שאולי ישקול לא לעמוד על הערעור? התשובה היא שיש משמעות רבה להכרת הנאשם במעשים שביצע, ללקיחת אחריות מצידו, הן מנקודת מבטו שלו והן בהקשר לכנס שאתם מקיימים היום, הן מנקודת מבט של נפגע העבירה או נפגעת העבירה. זכור לי בבירור מקרה שהובא לדיון, הובא לפניי בדיון, נדון ערעור על הכרעת דינו וגזר דינו של אדם שנאשם בביצוע עבירות מין חמורות ביותר בביתו במשך שנים. הדיון באולם נסב תחילה על הכרעת הדין, הוא ערער על העונש שהושת עליו. עכשיו, אני ממש זוכרת את הנאשם יושב בתא הנאשמים שבאולם, כשראשו אחוז בשתי ידיו, מבטו מושפל אל הרצפה, הוא נמנע מיצירת קשר עין עם מי מהשופטים, נמנע מיצירת קשר עין עם מי מהנוכחים באולם. אז בשלב מסוים של הדיון בא כוחו של הנאשם המערער, לאחר שהתייעץ עם מרשו, קיבל את המלצתנו שלא לעמוד על הערעור על הכרעת הדין, ואז נפנינו לדון בגזר הדין. אבל בין רגע, במעבר חד, המערער זקף את ראשו, הישיר מבט, זה אי אפשר היה להתעלם, כל אחד, היינו שלושה שופטים בהרכב, וממש ככה כל אחד הסתכל אחד על השני, זה היה, אי אפשר היה להתעלם מהסיטואציה הזאת. ייתכן שאפילו באופן לא מודע, ברגע שלקח האחריות, נראה היה שהוקל לו, אולי אפשר לומר באופן מטאפורי, הוא הישיר מבט אל המעשים שהוא ביצע. וזהינו בפירוש את אותה הנחת רווחה אצל נפגעת העבירה שהייתה באולם. לקיחת האחריות עשתה לה משהו, משהו ברמה החיובית. חשוב לציין שגם כאשר הדיון סב על גזר הדין בלבד, מתעוררות שאלות שמערבות את נפגעת העבירה, משליחות עליה בצורה כזאת או אחרת. אחת מהן היא באמת השאלה איזה משקל ניתן לשיקולי שיקום. יש לנו בכל זאת רצון לראות גם את הנשמים שעברו עבירות קשות, משפרים את מעשיהם, מנסים להשתקם. חלקם, אולי מיעוטם, אבל חלקם גם מצליח, ורצון לראות אותם מתארים בחזרה בחברה. אבל את נפגעת העבירה בדרך כלל לא מעניינים שיקולי שיקום של הנאשם, של מי שפגע בה, והקלה בעונשו תלווה בדרך כלל בתחושת כאב ואי צדק מצידה. אבל בית המשפט, אני אומרת עכשיו את ה... אידך גיסא, את הצד האחר, לא יכול להסתנבר מנקודת מבט אחת על אף הקושי שעולה מכך. סוגיה נוספת שמתעוררת במקרים שבהם הנאשם מבקש לערער, גם בנוגע לפיצוי. הזכרתי קודם את הפיצוי, עכשיו אני רוצה לומר עוד מספר מילים. בפיצוי שבו הוא חויב כלפי הנפגעת, הוא מערער גם על העונש, עונש המאסר שהושת עליו, תקופת המאסר, וגם על הפיצוי. הפרקליטות באופן רגיל מעדכנת את נפגע העבירה בכל פעם שמוגש ערעור בעניינו של הפוגע. אבל כאשר הערעור מתייחס גם לרכיב העונש, לרכיב הפיצוי שהושת על הנאשם בערכאה הדיונית, נדרש לצרף את נפגע העבירה כמשיב בערעור. ולכן אנחנו לא פעם מוצאים את עצמנו מהירים לסנגורים שמוטב לא לערער על הפיצוי, על מנת לא להעביר שוב את נפגע העבירה ייסורים מיותרים,
כמובן שזאת כאשר אנחנו סבורים שהפיצוי על פניו הוא פיצוי שאין סיבה להתערב בו. זכור לי מקרה שבו בוצע, אני מספרת לכם על מקרים מועטים, זה לחם חוקנו מדי יום ביומו התיקים האלה. זכור לי מקרה של שוד שבוצע, שבמהלכו הוצמד לרקתה של אישה כבת 70, אקדח. אמנם אקדח צעצוע, אבל מבחינתה זה היה אקדח, היא לא ידעה. והשוטר חויב בפיצוי הנפגעת בסכום של 5,000 שקלים, סכום סמלי אפשר לומר, היא לא נפגעה פגיעה פיזית. והמערער בחר לערער לא רק על עונש המאסר שהושת עליו, אלא גם על הפיצוי במקרה הזה. מיותר לציין שסכום הפיצוי לא הצדיק שום ערעור, ובתוך כך הוא גרר את הנפגעת בחזרה אל ההליך המשפטי. ויש לומר שמדובר גם בגול עצמי מבחינתו של הנאשם, כי הוא גרם לנפגעת העבירה להתייצב באולם. אני לא מניחה שבמקרה אחרי הייתה מתייצבת, אולי כן, אולי לא, אבל כאן בוודאי היא התייצבה, ושיתפה בקולה את עוצמת השפעת האירוע על חייה. שמאז האירוע אינם כפי שהיו. וזה לא הגזמה של הדברים, אלא זה איך שהיא חווה את מה שעבר עליה. אני מגיעה לנושא האחרון שאני רוצה לדבר עליו, וזה כתיבת פסק הדין עצמו. כמו שכבר אמרתי, כאשר אנחנו משמשים כערכאת ערעור, אנחנו לא שומעים עדים, לא את הנאשם, לא את נפגעת העבירה וגם לא אף אחד אחר. ניתן לדמות את פסק הדין שאנחנו באים לכתוב כמסך שטוח שמקפל בתוכו בני אדם וחוויות, חוויות אנושיות שליליות. שלא פעם הן מאוד מאוד קשות. ואנחנו מצידנו נדרשים בבואנו לכתוב את פסק הדין, להחיות מחדש את ההתרחשות, ואנחנו עושים את זה באמצעות אופן ההתייחסות שלנו בפסק הדין. אנחנו צובעים בצבעים את האירוע, מנסים להפיח חיים במילים ולהופכן שוב לחוויות אנושיות, מאחר שבני אדם הם שעומדים מאחורי הסיפור. כולו. עולה השאלה בעת כתיבת פסק הדין, עד כמה נרחיב את היריעה? אילו פרטים ייכנסו לפסק הדין שלנו ומה ייוותר בחוץ? אנחנו נתחבט לא פעם איזה ייצוג ניתן לנפגעת במסגרת פסק הדין, כאשר כך או אחרת התוצאה לא תשתנה כתוצאה מהעניין הזה, אבל איזה מקום ניתן לה בתוך פסק הדין. שופטים שונים, אני לא צריכה לומר לכם, אתם קוראים פסקי דין, יבחרו לתאר את אותו מקרה אונס באופנים שונים. יש מי שיתאר אותו באופן רזה, מנקודת מבטו של הנאשם בלבד, ויש מי שיתאר אותו בצורה חיה וממשית, תוך העברת נקודת המבט הלוך ושוב מן הנאשם אל נפגעת העבירה בחזור חלילה. אני רוצה לומר שאפילו האופן שבו אנחנו מתארים את עובדות המקרה משפיע על מקומה, על המקום שניתן לנפגעת העבירה בפרשה. יש מקרים שבהם חשבנו שכבר שמענו את הכל, אבל המציאות עולה על כל דמיון, ותיאור המקרה כשלעצמו, יש מקרים כאלה, זועק בצורה כזאת את כאבה של הנפגעת שלא צריך יותר מזה. אבל גם במקרים שניתן למקם אותם ברף חומרה נמוך יותר, בספקטרום הרחב של תרחישים שאנחנו נחשפים אליהם, אנחנו נדרשים לזכור היטב כי עבור הנפגעת לעולם לא מדובר בעניין יחסי. מישהו שאיבד רגל לא יכול להתנחם בזה שמישהו אחר איבד שתי רגליים. מבחינתו האירוע שלו הוא האירוע המרכזי, וכך אנחנו צריכים להתייחס לדברים, למרות שיש מדרג באנישה כמובן, לא כל אירוע קשה מצדיק את אותו עונש. אז מה שאני רוצה לומר בעצם בדברים האלה, שאנחנו, אסור לנו להמעיט בחומרת המעשים או בעוצמת הפגיעה מנקודת ראות של נפגעת העבירה, וצריך לתת לכאבה, לנקודת המבט שלה, מקום בפסק הדין, כאשר אנחנו באים לכתוב את פסק הדין.
אני אוסיף לכך שאלה שהיא מובנת מאליה. אנחנו שואלים את עצמנו, למי מיועד פסק הדין? עבור מי הוא נכתב? יש כאלה שאומרים שעבור השופט, השופט שם את עצמו גם בפסק הדין, למרות שהוא צריך לזכור שהסיפור הוא לא עליו. הוא לא המרכז של פסק הדין, הסיפור הוא על מישהו אחר, הוא צריך לתווך את הסיפור ולהכריע בו. אבל קל היד הראשוני זה בעלי הדין, שזה המדינה והנאשם, ואולי נכון יותר לומר שקל היד הראשוני זה הנאשם עצמו, הוא המערער בערכאת הערעור, ששמו, חירותו, עתידו, הם שעומדים על הפרק. לצד זאת, פעמים רבות פסק הדין הוא עם הפנים גם לגורמים נוספים, ובראשם נפגע העבירה, נפגעת העבירה. בהקשר זה, לעתים מתעורר הדילמה בשאלה איך ואם בכלל ניתן בפסק הדין ביטוי לתחושות אשם של הנפגעת או קרוביה. אנחנו נעשה את זה במקרים מתאימים שבהם נתרשם שחשוב במיוחד להבהיר שאין מקום שנפגע העבירה, נפגעת העבירה תכה על חטא, אין מקום לתחושות של תמימות או טיפשות, שאלה ביטויים שאנחנו מרבים לשמוע באולם מצידם של נפגעי העבירה. יהיו מקרים שכבר במעמד הדיון אנחנו נאמר את הדברים האלה, אבל לעתים חשוב לעשות, לכתוב את הדברים גם שחור על גבי לבן במסגרת פסק הדין. חשבו כמה כוח טמון באמירה מפורשת שיוצאת מבית המשפט העליון ואומרת לנפגעת העבירה, את לא אשמה בדבר. בהקשר זה אני רוצה להזכיר את אותו מקרה שהזכרתי כבר קודם של הנפגעת בת 12.5, אחות אשתו של המערער שנפגעה על ידו, ואני רוצה לצטט מדברים רגישים ויפים, אם אפשר להשתמש בכלל במינוח הזה, במטריה שבה אנחנו עוסקים, שכתב עמיתי השופט יצחק עמית בשולי פסק הדין, אבל בשום אופן לא בשולי חשיבותו, ואני מצטטת. מתוך ניסיוננו, אנחנו יכולים לומר לך בוודאות, אנחנו מדברים על נפגעת העבירה, מתוך ניסיוננו אנחנו יכולים לומר לך בוודאות ובבהירות, את הנפגעת והמערער הוא הפוגע. אין כל סיבה כי תקחי על עצמך אפילו קמצוץ, אפילו גרם של אשמה או של בושה. את אשמה, במרכאות, באותה מידה כמו שאשם מי שנשדד על ידי שודד, או מי שארנקו נגנב על ידי קייס. אין כל סיבה שתעמיסי על גבך נטל של אשמה או בושה או מבוכה, או תחושה שסיבכת את משפחתך. המסע כולו צריך להיות על כתפיו של המערער, שפגע בך וניצל באופן מניפולטיבי, לדבריו שלו עצמו, את פער הגילאים ביניכם, ואת האמון שאת וכל המשפחה רכשתם לו. למזלך, יש לך משפחה תומכת, הורים, אחים ואחיות, שכולם רוצים בטובתך. אנו מקווים כי תוכלי לראות בפסק דין זה את פרק הסיום של הסיפור שאליו נקלט, רק מהסיבה שהיית שם. וכמי שכבר גילתה כוחות נפש, אנו מאחלים ומאמינים כי יעלה בידך להסתכל קדימה ולהמשיך הלאה. מילים כל כך ברורות, גם אם לא היו נאמרות, אבל איזה עוצמה יש למילים האלה כאשר הן נאמרות. אני כבר לקראת סיום, אני רק אומר שקהל יעד נוסף וחשוב של פסק הדין הוא כמובן עורכי הדין המייצגים. לצידם פסק הדין גם יופנה לקהלים שונים נוספים, כמו לערכאה הדיונית שנתנה את פסק הדין נושא הערעור, וזאת גם אם נדחה את הערעור, כלומר אם נאמץ את התוצאה שלה הגיע בית המשפט המחוזי. משמעות הדבר היא שבמקרים שבהם נזהה בפסק הדין של הערכאה הדיונית אמירות בלתי הולמות באופן בולט, נתייחס לכך בפסק הדין. המטרה שלנו איננה לחנך, בוודאי לא לנזוף, אבל לעתים יש חובה לומר את הדברים משום אמירות שלא ניתן להתעלם מהן ולהותירן ללא התייחסות. כך היה למשל במקרה שבו נאשם מבוגר ביצע מעשה סדום שלא בהסכמה בנערה בת 16.5 שפגש ברחוב והביע עניין ברכישת גור כלבים שהיה ברשותו. זה עניין שערבי, ערעור פלילי 842/14.
בקו ההגנה שהסנגור נקט בו, הוא ביקש לערער את האמינות של הנפגעת, שעברה פגיעות מיניות נוספות בעברה, והייתה מצויה בתהליך של טיפול פסיכיאטרי, והוא התמקד בבחינת מצבה הנפשי, תוך דגש על העברה המיני. בית המשפט המחוזי אמנם לא קיבל את הטענות האלה, אבל במידה מסוימת אפשר לומר שהוא הלך שבי אחר המשקל הרב שניתן לטענות הללו בהגנתו של הנאשם, והקדיש להם חלק נכבד מפסק הדין תוך תיאורים פלסטיים. ראיתי לנכון להתייחס לכך בהחלטתי, וכך כתבתי, אני מצטטת. למקרא הכרעת הדין עולה אי נוחות מסוימת, זה באנדרסטייטמנט, כן? אי נוחות מסוימת מהפער שבין העיסוק האינטנסיבי בעברה המיני, כמו גם הפסיכיאטרי של המתלוננת, לבין היעדרו של עיסוק מקביל בעבר הפלילי והפסיכיאטרי של המערער, לרבות לעניין הערכת מיימנותן. נדרשת איפה זהירות לנוכח הטיות שכל אדם עלול לשגות בהן, בבואו להסיק מסקנות על אירוע קונקרטי מהתבוננות על מקרים נפרדים שהתרחשו בעבר, עברה המיני. ואף עלינו השופטים להישמר מכך. זהו, הגעתי לקו הסיום. אני מקווה שהצלחתי ככה ממעוף הציפור להציג בפניכם חלק מהאופנים שבהם נפגעי העבירה, נפגעות העבירה, משתקפים בינינו, בעיניי, בראי עבודתנו כשופטים, בראי עבודתי כשופטת. כמובן שיש דילמות ונואנסים שמיוחדים לכל מקרה. צריך לגלות מודעות, גמישות ורגישות באולם, וגם בעת קבלת החלטה ובכתיבת פסק דין. וכפי שפתחתי, אני רוצה לסיים בעמידה על החשיבות הרבה שיש לייחס להפניית מבט אל עבר נפגעי, נפגעות עבירה, לייצוגם ולמתן ביטוי לכולם. אני מודה לכם והמשך יום נעים.